אהלן חברים, אני אילן טבי, אני יועץ ומלווה זוגות בתהליכים ליצירת סינרגיה. הסיבה שהגעתי ליקיר היא כי העסק שלי קיים הרבה מאוד זמן יחסית, וחוויתי כמה אתגרים שאני חושב שכולנו חווים אותם. אחד, זה הכלים השיווקיים להבין איך לשווק בצורה מתמשכת ולא לחוות כל פעם שיווק, לקוחות, הפסקה, שיווק, לקוחות, הפסקה, אלא בעצם ליצור גלגל שבו השיווק עובד בצורה רציפה והתהליכים מתנהלים בצורה רציפה. הדבר השני הוא תסריטי מחירה שלא היו לי בעבר ויצרו לי שקט וחידוד של המוצרים שלי. דבר נוסף הוא כלים, איך לייצר מדריכים, איך לייצר ובינארים, איך לייצר פוסטים בצורה מאוד מאוד ברורה ומסודרת, מה שגם יצר לי שקט והבנה לאיך אני רוצה להיראות בחוץ. מה שעברנו בתהליך הוא בעצם לחדד את המוצר שלי, לחדד אותי. עברתי תהליכים אישיים לא פשוטים בתהליך הזה, ביחס לאמונות שלי על עצמי, הערכים שלי, מה שמניע אותי קדימה. זה היה גם בעצם תהליך אימוני עבורי. קיבלתי כלים, פלטפורמות ליצירת כל האתגרים שהיו לי, קיבלתי הרבה מעבר אפילו למה שציפיתי ועם איך שהגעתי. ברמה הכלכלית כיסיתי כבר בחודש וחצי הראשון את עלות התהליך. אני יכול להגיד שכבר שילשתי ואולי אפילו ריבעתי את מה שהשקעתי בעצמי. אני מאוד מאוד ממליץ לכל בעל עסק חדש, קיים, שמבין שמה שחסר לו הוא הבסיס, שיווק, מחירות, פלטפורמות מחירתיות, חידוד של הכלי, מה שאנחנו קוראים לו הבידול שלי, כי רק בתהליך הזה באמת בסופו של דבר הבנתי מה המוצר שאני רוצה להבין, מה אני רוצה, מה החשיבות שלי בתוך החיים של אנשים אחרים, אז גם את זה אפילו הרווחתי בתוך התהליך הזה. מקווה להצלחתכם, כמו שלהצלחתי, מאחל ליקיר להמשיך להצליח ולהנהיג אנשים להצלחה שלהם, עבודת קודש בעיניי.